קראו לו כמה תרנגולות, והוא אדום וגאה, כתום וגאה. איזה שער! איזה שער! איזה שער נהדר! זה דבר מדהים! זה כדורגל חופה! כן, וזה שחקן חיזוק. מרקו סילבה עם הספתח בליגת החופים. אדיר דנין, כל השאר של אדיר דנין. איזה רגל ארוכה, איזה כדור. 1.95 מטר עם רגל אדירה. הנה הבישול של אדיר דנין והפינאלה שמגיע עכשיו עם מרקו סילבה. עדיין, אתם רואים את הזרים של ראש העין, מה זה מרמלדה? הנה מרקו סילבה. איזה שחקן! איזה גולאסו של מרקו סילבה הפורטוגלי! הביאו, שחקן חיזוק! שחקן, שחקן, כבר אחרי 4 דקות, אבא נקום ונריע לאיש הזה. רגל ימין, חזק מאוד, תנועה מאוד קשה על החול, ואיתה חזרה, חזקה, אין לכפיר כהן שום סיכוי מול הכדור הזה, שום סיכוי. שליש אחרון, יתרון 4-2 של ראש העין, פעמיים מרקו סילבה, עם שערים נהדרים, גם מועסים אגבריה וגם רון גליק הוסיפו כאן שערים, בצד השני אבי מלכה, ואושר גיטה, עם מספרת נהדרת, כבשו לילה! שלושה למרקו סילבה! וזה כדורגל החופים, כדור מצוין, כן, באוויר, הנה שרון מימר, עוצר את הכדור, הקפצה קלה, מנצל את הגובה של סילבה, דוחק את הראש מעל כפיר כהן, והכדור בפנים, 5-2. בראש, יכול להוסיף עוד אחד, רביעי, ולהפוך לסקורר המצטיין של היום הזה. איזה שער, איזה שער אדיר, לרשת הגבוהה של כפיר כהן. בלי להתאמץ בכלל, בום! איזה בום! איך הוא מוציא את הכדור? עם ביסיקלטה, משהו בלתי נשכח, 3-2 לראש העין. בדש ושאול מימון כבשו לנתניה. וואה, איזה טעות. מרקו סילבה, איזה טעות של אלמשלי, איזה טעות של אלמשלי. 4-2! והדגלים הצהובים שייכים לאוהדי ראש העין שהפתיעו אותנו. אוהדי ראש העין! זה הצעות מהעונה שעברה! כן, כן. שער חמישי העונה בליגה למרקו סילבה, 4 שערים לפני שבוע ואחד היום. תראה, זה טעות של אלמשלי. ומרקו סילבה מקבל את הכדור, אסל יוצא, אבל עם הרגל הארוכה. רגל שמאל, מתחת לבטן של רועי אסל, טעות קשה בהגנת נתניה. עומד נראית, אדיר דנין נכנס, ואדיר דנין זה סיפור יפה. כל הכבוד לשרון אביטן, המאמן של מכבי באר שבע מהליגה הלאומית. הנה, סילבה. סילבה! איזה שער הזה ברשת! סילבה מרים את הקהל שהגיע מראש העין. והברזילאי חוגג יתרון של ראש העין 1-0. למצ'אפ הזה חיכו בראש העין מול בנמי, מסתובב רגל שמאל, משמאל, כדור חזק מאוד מאחורי הגב של חגי ממן, זה סילבה, אסור להשאיר אותו עם שחקן אחד, חייב. בינתיים, מרקו סילבה, ליד הכדור. הימורים חברים, גול או לא? יכול להעלות את מאזנו לשני שערים, אתם אמרתם שער, אני אומר בחוץ. וואו! איזה שער של מרקו סילבה! 3-1 לראש העין. ודיברנו על... ושוב, אתם יכולים לראות את אחד הזרים, השחקנים הזרים, הטובים ביותר שהגיעו לליגת החופים. תסתכל, צ'כה, תראה את הרגל, תראה את הביתה חזקה. לרשת העליונה, אני חושב שזו הביתה החזקה ביותר שראינו בחופים, חבל שלא מודדים. הוא לא יודע לבעוט, בטוח. הוא לא יודע, אין לו מושג. הוא לא יודע לבעוט. אוו! וואו! גולאסו! אז גם לפורטוגל יש גול אדיר, מרקו סילבה קיבל תיאבון מדיאגיניו, איזה שער מדהים. בעיטת הפתיחה, איזה כדור, אדיר. 3-0 ראש העין. הנה פלדבאום. לא להאמין. פלדבאום. פלדבאום. פלדבאום מגיע. אז מה? שומרים, הם שומרים דאבל אפ. צ'ייקובסקי וחכה. שולקובסקי. מה אתה רוצה מצ'ייקובסקי? זה גול, זה גול. איזה שחקן. מרקו סילבה. 5-2 לראש העין. ועל זה אומרים מיס מצ'אפ. זה מיס מצ'אפ. תסתכל בלובני את הקרן.
שיוצאת למרקו סילבה, וזה מסמצ'אפ, כאשר הוא יותר גבוה. הוא לא צריך להתרומם, נוגח לקורה, לוס בול והכדור בפניהם. אגב, מרקו סילבה, פאבלו, שתדע, אחד המועמדים למלך החוף, השחקן הכי יפה. מלך היופי. אחד מחמשת המועמדים, נראה לא רע בחור. עם עיניים הכחולות. כן. עד שהגעת הוא היה מספר אחד. כן, אסף רז עם עבודה טובה, מצמצם טווחים. איזה יופי, איזה קול. מרקו סילבה, עם השלישי שלו במשחק, 6-2 לראש העין. איזה גול, איזה יופי. אגברי, השאר של אגברי, חכם מאוד, אגברי הכי קל לתנועה. נתן לו צ'יפ קטן, סילבה עולה. וואי, איזה גובה יש בראש העין, תראה כמה שערים בראש, בום. מלך השערים של הליגה מרקו סילבה עם 10 שערים, עוברת אלעד כהן, עוברת... זה הזמן של מרקו סילבה להבקיע שער! והיום זה הזמן שלנו! איזה מספר של סילבה? שער רביעי של סילבה! הוא בסך הכל? שער 11 שלו העונה! קטע את התדרוך של עידו קרן! אני במתח, תחזור לעידו! המאמן של חיפה! תחזור לעידו, אני במתח! פשוט מדהים! 7-3 לראש העין, קונצרט של כדורגל! דברים כאלה. בינתיים, סילבה. אלון מזרחי לא רוצה לענות על דברים מסוימים, אבל מרקו סילבה מראה לנו מה הוא יודע. 12 שלו אקרמן, איזה שער, תראה את רגל ימין. מקבל את הכדור, צריך מרווח של שנייה. בום, מאחורי הגב של אסף רז, איזה שער של מרקו סילבה. הוא לא מרים את הראש אפילו לראות איפה השער, מדויק. חוש ההתמצאות שלו אדיר. תראו מה הוא עושה לאבי עמוס. השניות, הנה זה מגיע, סילבה. מול טואף, הכדור ברשת. רץ לאוהדים, מרקו סילבה. צריך לומר, אחד הזרים הטובים ביותר, מבחינתי הטוב ביותר שהגיע לארץ. כיף לראות את הבחור הזה, מספר 12 של ראש העין. רק צריך לבעוט לנבחרת, למסגרת. רק צריך לבעוט למסגרת. תראה. ראית את הלב הנהדר, אבל שסמן לנו? תראה, בום, למסגרת. רק למסגרת. הביתה שלו כל כך עוצמתית, כל כך חדה, רק למסגרת. אין לשוער שום סיכוי. אתה יודע, רץ, אני מתחבט בשאלה, המשות של מי באמת יותר חזק? של וסים אגבריה או של מרקו סילבה? כמו גם את חצי הגמר, וזה לא פשוט. יואו! מדהים, פשוט מדהים. מרקו סילבה מנסה להתקרב לצחי אילוז. אולי זה לא יספיק, אבל אולי השער הזה יספיק לאליפות היסטורית של ראש העין. הם לא נותנים לנתניה לפנטז ולו גם חצי דקה. איזה תגובה. והנה הוא מתרומם. רועי אסל יוצא. זה חצי-חצי ואין חצי הריון בכדורגל. אם אתה יוצא, תצא עד הסוף. הוא יצא על המרפסת, נתקע באמצע, וסילבה, בעדינות, נוגח מעליו. יופי של שער.